שנה טובה, ריקוד של חגית פוקס מירושלים, חלק ראשון. אני מתחילה בפנים למרכז, פתיחה וסיכול, צעדה תימנית לאחור תוך כדי פנייה ימינה, ואנחנו עם פנים החוצה, משקל בשמאל ובימין, מאחור ולפנים, ואני מתקדמת על קו מעגל נגד כיוון ההתקדמות, בימין שתיים ציר, חוזרת חזרה, דרוך כפוף עלה, צעדה תימנית לאחור. מכאן אני ממשיכה, סיבוב על הקו, שני סיכולים עם תנועת ידיים, משקל בשמאל, תימנית 2-3, מושכים בימין ובשמאל, פנים למרכז, משקל וסיבוב שלם שמאלה, תימנית לאחור בשמאל. זה היה החלק הראשון, נחבר אותו. פתח ושתיים תימנית ולפנות, משקל שמאל אחורה, הולכים על הקו. שלושה וציר חזרה, דרוך כפוף במקום, ועכשיו סיבוב לימין, סיכול, סיכול, משקלים ולאחור, למשוך ימין ושתיים, ומשקל וסיבוב, תימנית לאחור. חלק שני, נכנסים ויוצאים באותם הצעדים. ברגל ימין, שני צעדים, סיבוב שלם ימינה, בשמאל ושתיים, סיבוב בשלושה צעדים. פנים למרכז, צעדת צימוד, נמוך ידיים אל הלב, פונים בשמאל החוצה, משקל, משקל, וריבוע בימין, 3-4, בדיוק אותו הדבר נבצע החוצה. ידיים, 2, סיבוב לימין, ושמאל, 2, סיבוב לשמאל, נמוך ולפנות בשמאל, משקל, משקל, ריבוע בימין, 4. חלק שלישי ואחרון מן קטע מעבר, מושכים על קו מעגל, פתח, סגור, פתח, מאחור ולפנים, פעמיים, ואני מפנה את כתף ימין ונכנסת פנימה. דריכה, נגיעה ודריכה, פעמיים, פנייה בצעדת חילוף מהירה, משקל וסגירה בשמאל, ואנחנו עם פנים החוצה. היציאה קצת שונה, יוצאים באלכסונים, פתח, סקל, תימנית, אותו דבר בשמאל, ואז שוב כתף ימין, הפעם החוצה, דריכה, נגיעה, דריכה פעמיים, ואין לנו סיבוב ימינה, אלא סיבוב ציר דרך כתף שמאל, רגל ימין על הקו, לפנות, על הקו, לפנות, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. ברגע שסיימנו את הריקוד בפעם השנייה, חוזר החלק השני, עם הידיים, שנה טובה. פעם ראשונה נעשה אותו על קו מעגל, ואז פנימה אני מדגימה. אחת ושתיים, סיבוב שלם. ושמאל, שתיים, סיבוב שלם. נמוך, פונים למרכז, משקל משקל וריבוע, ואותו דבר פנימה, וזה יהיה כבר עד סוף הריקוד. שמאל, שתיים, שלם. נמוך, פונים החוצה, משקל וריבוע בימין, ומסיימים כשהידיים למעלה, פנים החוצה. שנה טובה. ובלילות ארוכים יש זמן לחשוב על החיים, והימים כבר מתקצרים כמו יודעים שנגמרים. שנה שנאספת במחשבות חוזרת, הנה באים עכשיו ימים של רחמים. שנה טובה, שנה טובה, מה עוד מבקש ממך? בתוך הלב תפילה חזקה, רק עוד יום של נחמה. שנה טובה, שנה טובה, מה עוד מבקש ממך? בתוך הלב תפילה חזקה, רק עוד יום של נחמה. שנה טובה. Thank you.
והשמיים נצבעים. מה צופן האופק, מה יביאו החיים? שנה שנאספת במחשבות חוזרת, והנה הם באים עכשיו ימים של רחמים. שנה טובה, שנה טובה, מה עוד נבקש ממך? בתוך הלב תפילה זכה, רק עוד יום של לחמה. שנה טובה, שנה טובה, מה עוד נבקש ממך? בתוך הלב תפילה זכה, רק עוד יום של לחמה. שנה טובה. בתוך הלב תפילה זכה, רק עוד יום של לחמה.